הרבה פעמים כשאנשים פוגשים מדע בחייהם, הם פוגשים אותו בהקשר של מדע במחלוקת. זו יכולה להיות מחלוקת מדעית, כמו למשל במקרה של השימוש במסכות בתחילת מגפת הקורונה, כשהיה ויכוח בנושא בין מומחים. אבל הרבה פעמים מדובר במחלוקת ציבורית, סביב מדע מבוסס, כמו למשל במקרה של תורת האבולוציה, הססנות חיסונים, או מעורבות בני אדם בגרימת משבר האקלים. דוקטור אורי שרון, סמנכ"ל האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה, הצטרף אלינו כדי להסביר למה כל כך קשה לדעת מה נכון. שלום אורי. שלום איילת. אז למה כל כך קשה לדעת מה נכון? בסך הכל מדע, ממצאים שיסתכלו בגרף ידעו מה נכון. אנחנו חיים בעידן המידע. יש לנו אין סוף מידע. כשאנחנו רוצים לקבל החלטה מבוססת מדע, אנחנו יכולים לקבל מידע על איך להחליט מהתקשורת הממוסדת, מעיתונים, מהטלוויזיה, מוויקיפדיה, אנשים שולחים לנו דברים בוואטסאפ, אנחנו יכולים ללמוד, אנשים לומדים דברים ביוטיוב ופייסבוק, ואין סוף בלוגים, אין סוף מקורות מידע. ואנחנו מאמינים, זו האמונה הבסיסית שלנו, שככל שלאנשים יש יותר אפשרויות בחירה, ככה הבחירה שלהם תהיה יותר מושכלת ויותר טובה. אבל האמת היא שזה לא באמת ככה. מחקר, למשל, אני אספר לך איזשהו מחקר שנעשה בעולם הפסיכולוגיה של השיווק, לקחו אנשים שחילקו אותם לשתי קבוצות ואמרו להם, קחו קופון לקנייה של צנצנת ריבה, אתם יכולים לקנות צנצנת ריבה בהנחה, ותבחרו איזה ריבה אתם רוצים לקנות, האם אתם רוצים לקנות ואם כן איזה ריבה. קבוצה אחת נתנו לבחור בין 24 ריבות, צנצנות ריבה, ולקבוצה השנייה נתנו לבחור בין 6. ואלה שניתנה להם בחירה מצומצמת יותר, 6, קנו פי 10 יותר מאשר האנשים שניתנה להם בחירה מבין 24 מקורות. עכשיו, כאשר אנחנו ניצבים בבחירה בין 24 דברים, אנחנו לא מצליחים לקבל החלטה מה אנחנו רוצים, פשוט בוחרים ללכת הביתה ולא לקנות בהנחה, איך אנחנו אמורים לקבל החלטה כשיש לנו אין סוף אפשרויות, שנותנים לנו כל כך הרבה מידע ואנחנו פשוט לא יודעים מה לעשות איתו. ואנחנו רואים שבמצבים כאלה, שאנשים מופצצים במידע ולא מסוגלים לקבל החלטה, הם פשוט קורסים פנימה. הם חוזרים לערכים הבסיסיים שלהם, לרגשות שלהם, ומקבלים החלטה שהיא מבוססת לא על החלטה מושכלת, אלא על המנעד הערכי שלהם, על הבסיס הרגשי שלהם, החלטה שהיא יותר אמוציונלית ממדעית. אז זאת אומרת, אם אני לוקחת את זה לנושאים שאנחנו מדברים עליהם, אם יש לי המון מידע על אבולוציה, אז אני לא אקרא בעצם, ואני לא אתבסס על המידע הזה, אלא אני אחזור פנימה ויגיד, האם הדת שלי תומכת בזה, האם ההבנה שלי של איך העולם פועל תומך בזה. ממש ככה, אנחנו רואים את זה, אני מגיע מעולמות של המדע הסביבתי, של תקשורת מדע סביבתי, ואנחנו ממש רואים את זה בעולם הסביבה. זאת אומרת, בעולם הסביבה, עד שנות ה-80, הסוגיה של האם ואיך צריך לפעול כדי להגן על הסביבה, הייתה בקונצנזוס. ואז החל משנות ה-80 העולם הזה הלך והתפתח, נוצר יותר ויותר מידע, יותר ויותר מתווכים של מידע, קבוצות בעלות אינטרס, עשו שימוש בעושר המידע שיש להם כדי לגייס עמדות מסוימות לאינטרסים שלהם ומה שמנסים להוביל, ואנחנו רואים שמנושא שהוא בקונצנזוס, פתאום זה הופך להיות החל משנות ה-80, נושא שממש מתחלק בין ימין לשמאל. אם אני, סולם הערכי שלי, התפיסות הפוליטיות שלי הן ימניות, אני ככל הנראה בעד תעשייה ונגד סביבה. ואם אני נוטה לשמאל, אז אני בעד הגנה על הסביבה ופחות בעד השוק, שאין בזה שום היגיון בסופו של דבר לחלוקה הזאת, אבל אנחנו רואים יותר מידע, אוקיי? פחות יכולת לקבל החלטה מושכלת. אז בעצם הכיתוב הזה גורם לזה שדווקא האנשים שיש להם יותר ידע, אלה שיש להם יותר השכלה, יש גם יותר יכולת להשיג את המידע שתומך במה שהם מאמינים בו. בעצם יותר השכלה משמעו, יותר כלים לגרום לעצמי להשתכנע שמה שאני חושבת נכון. ממש כך. אנשים, ככל שיש לאנשים יותר יכולות לעשות מחקר, ככה יש להם, ובגלל ההצפה במידע ואין סוף המידע, ככה יש להם יותר יכולת למצוא מקורות מידע שמחזקים ותומכים בעמדה הרגשית או הערכית שאיתה הם הגיעו לשולחן מלכתחילה. אבל זה יותר מזה. צריך להבין שגם יש משהו במבנה של התקשורת והשיח הדמוקרטי שמעודד נקרא לזה, את הדיסאינפורמציה. אנחנו חיים בחברה דמוקרטית, והתפיסה שלנו, התשתית התפיסתית לאיך אנחנו מנהלים שיח, היא כזה שאנחנו צריכים תמיד להביא את העמדה הנוגדת, על מנת שנוכל לנהל שיח אמיתי, שקוף, פתוח, וזה שמאפשר לאנשים לבחור בין שתי עמדות. וזו עמדה מצוינת, אבל יש בה איזושהי בעייתיות מסוימת. כי אנחנו רואים הרבה פעמים בתקשורת, בכוח מחפשים את העמדה הנוגדת, כדי להביא לציבור מישהו שיבוא ויגיד, כן, נכון, אתה אומר שיש
שינוי אקלים שנגרם, אתה מדען ואתה אומר שיש שינוי אקלים למשל, שנגרם על ידי פעילות אנושית, אז נביא את זה מישהו שיבוא מהצד השני ויגיד למה הוא חושב, והמחקרים שלו מראים שזה לא נכון. מה הבעיה במצב הזה? זה שבפועל 99% מהמדענים תומכים בכך, מאמינים ומראים המחקרים שלהם שיש לנו שינוי אקלים, ושינוי האקלים נגרם על ידי פעילות אנושית. יש לנו אחוז מאוד מאוד קטן בקרב המדענים שמחזיק בעמדה הפוכה, אבל הציבור בבית שיושב ורואה, אוקיי, וצופה בדיון לא מודע לכך, ולכן הוא מקבל איזושהי תפיסה מעוותת שיש לנו בעצם שתי עמדות שהן בעלי אותו חוזק מדעי, שזה ממש ממש לא המצב, ואנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מקומות. אנשים שמחזיקים בעמדה שהיא ממש לא בקונצנזוס המדעי מקבלים חשיפה הרבה יותר גבוהה מהחשיפה שהם אמורים לקבל. וצריך להבין שזה לא רק יוצר עיוות אצל הצופה או אצל אנשים שמקשיבים לשיח הזה בבית, זה גם יוצר עיוות בתוך המערכת המחקרית. כי אנחנו בעצם יוצרים איזשהו תמריץ לאנשים לאחוז בפוזיציות שהן לא מקובלות מחקרית כדי לקבל חשיפה תקשורתית. למדענים בגדול מאוד מאוד קשה לקבל חשיפה תקשורתית. מדענים הם לא רוקסטאר, הם לא אנשים שהטלוויזיה רוצה להביא אותם כדי שהם ידברו. אבל כשמישהו אומר משהו שהוא מנוגד לכל מה שאחרים אומרים, זה מעניין, זה חדשות. ואז לא רק שיש לנו את הבעיה הזאת בשיקוף של העמדות, שאנשים חושבים שיש לנו פה שתי עמדות שהן שוות, גם יש לנו מצב שבו אנחנו נותנים, התקשורת נותנת יותר ויותר מקום לעמדות שהן ממש ממש לא מקובלות בקרב הקהילה המדעית. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, אבל עד עכשיו עשיתי לך חיים קלים, כי דיברנו על דברים באמת כמו אבולוציה ושינוי אקלים, שמאוד ברור איפה הקונצנזוס המדעי נמצא. אבל הרבה פעמים יש גם מחלוקת מדעית, ואני כאזרחית רואה שפרופסור א' מאוניברסיטה מכובדת אומר משהו, ופרופסורית ב' מאוניברסיטה מכובדת לא פחות אומרת משהו אחר, ואני חושבת במקרה הזה נגיד על מתווה הגז, ונשאלת השאלה איך אני אמורה להחליט למי להאמין, לאיזה הפגנה ללכת. שאלה מצוינת, אני אענה לך עם איזשהו סיפור קצר. לפני שפצחתי בקריירה אקדמית, ככה הייתי עורך דין, הייתי עורך דין צעיר באיזשהו משרד, ועבדתי על איזשהו תיק, ויום אחד מגיעה חוות דעת של הצד השני, של מומחה, אחד המובילים בארץ בתחום, 80 עמודים, שפשוט מרסקת אחד לאחד את כל הטענות של הלקוח שלנו. ואני נכנסתי לשותף, אדם עם ותק 30 שנה במקצוע עריכת הדין, ואמרתי לו, מה אנחנו עושים? תראה. אז הוא אמר לי, מה הבעיה? תמצא רשימה של 5 המומחים האחרים המובילים בארץ התחום, ונפנה לאחד מהם או שניים, ונציע לשלם להם עבור חוות דעת נגדית. אמרתי לו, מה זה חוות דעת נגדית? הרי יש לנו פה מומחה שאומר, זה המדע. אז הוא אמר לי, תשמע, חוות דעת מדעיות זה דבר מאוד מאוד מדויק. אתה מקבל בדיוק מה ששילמת עבורו. אוי, זה סיפור נורא עצוב. זה סיפור עצוב מצד אחד, כי הוא באמת חושף אותנו, אבל מצד שני הוא חושף אותנו לאינטרסים מתחת לשיח. ותמיד צריך לזכור שיש אינטרסים מאחורי השיח, ולא צריך לבטל אותם, להפך, צריך להכיר בהם ולבוא לתוכן שאנחנו מקבלים מתוך חשיבה ביקורתית. צריך לשאול את עצמנו שאנחנו קוראים דוח שמביאה עמותה מסוימת בנושא הגז, שומרי הבית, ומצד שני דוח מדעי שמביא המשרד לא להגנת הסביבה, משרד האנרגיה, ואנחנו צריכים לזכור, אוקיי, שסביר להניח שהם הלכו מלכתחילה למומחה שהיה מוכן לכתוב את מה שהם רצו שהוא יכתוב. זאת אומרת, למישהו שמלכתחילה יחזיק באיזושהי עמדה מדעית מסוימת. אז איך אני יכולה להחליט מה נכון? אז כשאנחנו צורכים את המידע שלנו, עדיף שנתבסס על מקורות מידע שאין להם אינטרס לומר לנו משהו מסוים. אם אנחנו למשל שואלים שאלות בבריאות, אז המקום הנכון למצוא את התשובות זה עמותת מידעת שמפרסמת, המטרה של זה להנגיש מידע של בריאותי לציבור. שאלות מדעיות, למשל מכון דוידסון, שמכון ויצמן שעושה את זה. שאלות בסביבה, הגוף שאני עובד בו, האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה, זה המנדט שלנו, זה מה שאנחנו עושים. חפשו את המתווכים ההוגנים. לא מצאתם בקרב גופים מוסדיים כאלה, כמו שתיארתי עכשיו, חברים, משפחה, לכולנו יש בן משפחה אולי שהוא רופא, או חבר, או דוקטור למשהו שאפשר לשאול אותו ולקבל עמדה שהיא בלתי משוחדת. אז עכשיו אני אקשה עליך עוד יותר. הרי בסביבה התקשורתית שלנו זה לא רק שאנשים ומומחים לא מסכימים אחד עם השני, אלא יש גם מידע שהוא שקרי במתכוון, יש פייק ניוז, יש דיסאינפורמציה, ולפעמים אתה מסתכל על דברים שאנשים משתפים, וזה דברים מופרכים לגמרי, אתה לא מבין איך מישהו יכול היה להאמין להם בכלל. ונשאלת השאלה, איך מגיעים למצב הזה? איך אנחנו מתמודדים עם המצב הזה? זה נכון,
דיברנו בהתחלה על ההפצה במידע, על ההפצצה הזאת במידע, העובדה שיש לנו מידע לכל דבר. והמצב הזה, העובדה שאנחנו יכולים למצוא שיש כל כך הרבה מידע זמין, גם יוצר את הבעיה שאת מתארת. זאת אומרת, לא משנה כמה העמדה שלי הזויה, אוקיי? ככל נראה אם אני אחפש מספיק עמוק, אני אמצא איזשהו מקום שתומך בה, אני אמצא קהילה באיזשהו פורום שתביא לי סרטים מיוטיוב או מרצים שמופיעים בפייסבוק ומספרים דברים. רק בקיץ 2020 היה לנו, אני אתן דוגמה, קיץ 2020 היה סדרה של שריפות ענק בקליפורניה, כן. ולאחרונה נבחרת מהמפלגה הרפובליקנית בארצות הברית, צייצה איזושהי אמירה על בסיס מידע שהיא קיבלה באיזשהו פורום, שהשריפות האלה נגרמו בגלל לוויין בשמיים שירה לייזר ומומן על ידי הרוטשילדים. רוטשילדים, אכן. עכשיו, זו כמובן קונספירציה, אבל יש לנו הרבה מקומות שנותנים לנו, שמספקים או מזינים את הקונספירציות האלה, וזו באמת בעיה. ולכן, כאשר אנחנו מנסים לקבל החלטות, או בכלל, כשאנחנו צורכים מידע, כשאני מקבל סרטונים בוואטסאפ שמישהו שלח לי בדרך כלל איזשהו נושא שדורש הבנה מדעית, אני לא מתייחס אליהם בכלל, כי אני לא יודע מי זה הבן אדם שמדבר, ואני חושב שזה נכון עבור כולנו לעשות את זה. כשאנחנו צורכים מידע, עדיף שנצרוך אותו ממקורות מוסמכים. צריך לזכור, במיוחד שמדברים על גופי תקשורת, ככל שגוף התקשורת מבוסס יותר, ככה המחיר שהוא ישלם על תקשורת שמקדמת נתונים שהם מוטעים, אוקיי, גבוה יותר. ולכן יש להם אינטרס כן לבדוק, הם משתמשים באורחים, הם מוודאים, הם בודקים שיש להם מקורות נכונים. אני למשל באמת משתדל לצרוך את המידע שלי מהגרדיאן ווושינגטון פוסט, שני עיתונים מאוד מאוד מבוססים בעולם, ואני עושה את זה לא בגלל שיש לי איזושהי הערכה מיוחדת לאנשים שכותבים שם, אלא בעיקר בגלל שתמיד כשהם מצטטים משהו, או מתבססים על איזשהו מקור, דוח של האו"ם, הם אומרים משהו, הם תמיד מוסיפים לינקים למקור עצמו, כך שאני יכול ללכת לקרוא ולבדוק האם מה שאומרים נכון. אני ממליץ לכולם לעשות גם דברים כאלה. תודה רבה על ההמלצה הזו, ותודה רבה שהצטרפת אלינו. זה היה באמת מרתק וגם מועיל. תודה רבה. אז תודה רבה לדוקטור אורי שרון, סמנכ"ל האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה.